שאף אחד לא ידע עלינו. היא מאוהבת במישהו אחר. במי? באילן. עוד לא נפרדתם. בדיוק בשביל זה יש את התוכנית. דפני עוד רגע באה לפה. יש לי תוכנית. אבל אז היא תחשוב שאתה סתם חסר ביטחון. בדיוק כמוה. נינה? תגידי מה חשבת? שלא נעלה עלייך בסוף? מה התמונה הזאת עושה בטלפון שלי? חד שקרנית צבועה. לא! נינה הייתה מצליחה לרשום את הנון צדיק. והייתי יכול להישאר עוד קצת. שמור על עצמך. משימה הסתיימה. יש לך 20 דקות. אם קורה איזה משהו, תעלה מולי. באתי להחזיר לך את התיק. תראי. רשמתי את הנון צדיק על המכשיר? את הספקת לרשום אותו, זה המיקום של העיר האבודה. יונתן השיג את הנון צדיק של העיר האבודה. מה? איך? נינה הזאת, טורפת לגמרי, היא רשמה את הנון צדיק בזמן שהאונייה נשרפה. מה זה, הם סיפרו לך את זה? כן. זאת אומרת, לא, שמעתי אותם מדברים. את מבינה מה זה אומר? יש לנו סיבה לחזור למסע עכשיו. ואתה נשאר. זה כיף. אני אלך לקחת מהם את הנון צדיק ונצא לשם. לא, רגע. מה זה תלכי לקחת? אנחנו נצא איתם, עם נינה ויונתן. ארבעתנו? לא נראה לי שאתה מבין כמה יונתן כועס עלינו. הוא לא ירצה לראות אותנו מול העיניים שלו כל החיפוש הזה. אין לנו ברירה, דני. חייב אותו איתי בזה. זה לא יעבוד רק שנינו. לא יעבוד רק שנינו? מה עם כל הדברים שאמרת לי? שאנחנו יכולים לעשות את זה לבד, שאני לא מאמינה בעצמי מספיק. התכוונתי לכל מילה. אבל עכשיו זה רגע האמת. אנחנו חייבים את יונתן איתנו. אנחנו לא חייבים כלום. מה יש לך? אתה לחוץ לצאת איתו כאילו אין שום טעם למסע הזה בלעדיו. הגיע הזמן. חוזרים הביתה. יונתן יודע את הנון צדיק. נינה כנראה שכחה שהיא הספיקה לרשום את הנון צדיק לפני שהיא התעלפה. אם כך אסור לנו לבזבז זמן. אתה חייב להיצמד ליונתן ולוודא שהוא לא מגיע אל השער. ואנחנו צריכים אותו. יש לו את הנון צדיק. וזה לא זמן להפריד כוחות, אנחנו צריכים להתאחד כדי למצוא את גליסיה. לא נראה לי שהוא חושב כך. אז תגרמי לו לחשוב כך. תשכנעי אותו לצרף אותנו לחיפוש שלו, דני. אני? זאת שהסתירה ממנו? שקרה לו? רק לך הוא יקשיב. אני לא יודעת. דני, את עמדת מולו ואמרת לו שאמא שלו חיפשה רק זהב. את לא חושבת שאנחנו צריכים לכפר על מה שעשינו? אנחנו חייבים לו את זה. להצטרף אליו ולעזור לו בחיפושים. לא יודע מה איתך, אבל אני לא אסלח לעצמי אם אני אדע שמשהו קרה לו ושאני לא הייתי שם בשביל לעזור לו. אני אדבר איתו. תעשה את הדבר הנכון. תסתכל קדימה, העולם יראה לך את האור. תמיד תשתור, ישנו מקום בו אתה לא לבד. תצלח תקום, תסיר תקפוץ, תן לעצמך להיות אתה. כבר לא בצד עוד לבד, כל אחד פה מיוחד. הנה את. מה את עושה פה? יש לי משהו ענק לספר לך. מה? זוכרת שאמרתי לכולם לא להתקרב למועדון בערב? אז קצת שיקרתי לגבי הסיבה, אבל זה רק בגלל שדורי ביקש ממני. בסדר, אני הבנתי שלא עושים הדברה נגד דובים. מה? איך? קודם כל כי אין דובים ביער גלי, ופשוט דפני סיפרה לי כבר שהיא ודורי הולכים להיות שם בדייט.
ומה היא אמרה? היא נראתה מאוהבת, נכון? כאילו, יש מסביבה עננים כאלה עם מלאכים קטנים עם חיתול כזה לבן ויורים חץ עם לב כזה בסוף שהם יורים בגלל. לא צריך להגזים, אבל... מה, אבל תחשבי על זה, אם זה יצליח, אני ואת נוכל סוף סוף, את יודעת. נו, את באה? באה לאן? את אמרת לי שיש מנורה בבקתה שנדלקת ונחבאת. כן, אני אלך להראות לך איפה זה. את תראי, אני אתקן. עדי, מה קורה פה? מה קורה איפה? איתך ועם אילי. אילי? אילי! לא קורה כלום? מאיפה הבאת את זה? אתם מבלים יותר מדי ביחד בזמן האחרון. ושמישהו מבלה יותר מדי עם החברה שלי, אז הוא מבלה איתה יותר מדי זמן. אני רוצה לדעת מה קורה. אין בינינו כלום, רוגו. אז למה את נפגשת איתו? אני לא יכולה להגיד לך. חברה שלי נפגשת עם מישהו אחר והיא לא יכולה לספר לי למה? מצטערת. אני... חייבת... סליחה. היי. ברק לא פה. באתי לדבר איתך. איתי? אני יודעת שיש לכם את הנ"צ. אז מה את רוצה להגיד לי כמה זה מסוכן שאני צריך לוותר? לבקש ממך שתיתן לי ולברק להצטרף אליך לשם. מה? החיפוש הזה מסוכן. האונייה הזאת לא נשרפה במקרה... ואתם רוצים לשמור עליי. גם... וגם... יכולת כבר למצוא את העיר אם רק הייתי מאמינה לך במקום לעצור אותך. אני... רוצה לכפר על זה ולעזור לך הפעם. תודה על ההצעה. אבל אני מעדיף לערב בעניין הזה אנשים שאני יכול לסמוך עליהם. ואני לא אחת כזאת? יודעת התשובה. יונתן. מה? מה? אני שיקרתי לך על התמיד. זאת טעות שאני אצטער עליה לתמיד. אבל אם עשיתי משהו בכוונה לפגוע בך, ולזה אתה חייב להאמין. כבר לא יודע למה להאמין. זה היה נראה כאילו כל הזמן הזה, מה שהכי חשוב לך זה להוכיח שאת צודקת. כשמצאנו את הזהב בעץ, אז כמעט שמחת. אתה יודע שזה לא נכון. אני דאגתי לך אז ואני אדאג לך תמיד. לא משנה מה יקרה. באמת? ברור. אתה ואני, יונתן ודני, אני ממש מבקשת שתיתן לי הזדמנות לחפר על מה שעשיתי. אני אחשוב על זה, לא... נו? כמו שחשבנו, כל המפות הלווייניות הן לפני שנטרלנו את השדה המגנטי. תסתכל, כל מה שיש בנו צדיק זה רק קטע מטושטש. מה? מה יש לך? למה אתה ככה? די, אני פתאום... מה איתה? טוב, עזבי, זה לא משנה עכשיו. מה, אז לא רואים כלום? לא הצלחת? לא. נראה לך? אין סיכוי שאני רואה לך מה אני מייעצת. מה, אבל זה... נראה לי הפרענו לה לתכנן איך לרמות במשימה הבאה. מה? לא, יונתן די, אני יודעת להגן על עצמי גם. אני אשמח אם תעשי את זה. רק שיהיה משהו חדש הפעם, כי את כל השקרים של אני לא קשורה לזה ואין לי מושג כבר שמעתי. ואתה לא גם מאמין. אין בעיה, אח שלי. מתי שתרצה. אני מציעה לך להרים את המכסה של ההצעה לפני. אתה תודה לי אחר כך. הוגו, הכל בסדר? טוב, בנים שיודעים לעבוד עם הידיים.
את בת, נכון? עד כמה שידעו לי. יופי, אז אתן אוהבות בנים שיודעים לתקן דברים. תני לי את האמת בפרצוף, דני, אני אוכל להתמודד איתה. איזה אמת? ידעתי! רוקו, מה עובר עליך? זוכרת את השיחה שהייתה לנו לפני כמה זמן? כששאלתי אותך למה שמישהי תרצה להיות עם מישהו אחר כל כך מהר? זה בגלל דברים כאלה, נכון? לא, זאת אומרת... אולי בגלל למישהו אחר יש תכונות של המישהו הקודם אין. תכונות שחשובות לבחורה. כמו לתקן דברים, לעבוד עם הידיים. יכול להיות כל דבר, איך שהוא מדבר, איך שהוא מתלבש, בעיקר איך שהוא מתנהג. כל מה שאני צריך לעשות זה להשתנות. מה? לא, מה פתאום? אתה ממש צריך להישאר אותך. קטעים, לא. התנהגות, דיבור, קירוב גדול. תודה, דני. על מה? אני חייב לך. יאללה, יוצאים? בואי שבי רגע. איזה מלחיץ, מה קרה? תעני לי בכנות אבל. אוקיי. יפריע לך אם ברק ודני יצטרפו אליהם? זה יפריע לי? ממש לא. פשוט חשבתי שאתה לא מוכן לשמוע מזה. דני בא אליי אתמול. אוקיי. היא ממש ביקשה שאני אצרף אותה ואת ברק לחיפושים. מרגישה לא נעים בגלל כל מה שקרה בינינו. אתה חושב שזאת הדרך שלה לתקן? נראה לי שכן. ומבחינתך יש מצב לתקן אתכם? היא ממש התנצלה על הכל. ופתאום הבנתי שהיא כל הזמן הזה ניסתה לעזור לי. נראה לי שאני חייב לתת לו עוד הזדמנות. אז אם זה ככה, אני מתעקשת. לא מוכנה לצאת בדני. וברק. למי אכפת ממנו? טוב, קדימה. לך תגיד לה כבר, כי עד שהיא תארוז לשטח נצטרך כבר לחזור. בהצלחה. מה קורה, חמודה? שמעתי יש בעיה עם איזה מנורה? גם מה? שוב אתה מנסה את פורים פעמיים בשנה שלך? שמע, פורים זה לילדים. דברים אמיתיים מתקנים מנורות, אה? ואין שבעיה עם המנורה, היא בסדר. פה, זה תני לי להחליט, כן? אין שום בעיה עם המנורה. אני מבקש שקט למה זה החלק הקשה. ראיתי את הבעיה כבר לפני זה. נסי להדליק? טוב, צריך לפרק את הקיר. מה? לא, רגע, הוא גם לא צריך לפרק שום זה דבר. כל העניין של להעיף מפה את כל הקונסטרוקציה, להוציא את כל החשמל שעובר פה בביסה, כן? לא. ולשבור גם את הקיר הנגדי, ולעשות אותו דבר במועדון, בחדר אוכל, כן? ובצד בנים. לא, אוגו, אתה תתחשמל, אולי נקרא לאילי? אילי! בוא'נה, מה שהוא שכח, אני עוד לא למדתי. ההפך. תגידי לי אם את זה אילי שלך יודע לעשות. היי. אפשר לדבר איתך רגע? כן. ברור. זה בקשר ליונתן. מחזיר תשובה? עדיין לא, אבל זה קשור לזה. מה? ממש קשה לי ככה, ברק, אני לא יכולה להמשיך לשקר לו יותר.
בטח לא אנחנו יוצאים איתו לחיפוש. אם הוא יודע שאנחנו ביחד, אין סיכוי שהוא יסכים שנצא איתו לחפש את גליסיה. אתה יודע כמה אתה חשוב לי, נכון? כמה שאני רוצה שתמצא את מי שאתה, שתסיים את המסע שלך. אבל זה התנאי שלי. אין יותר שקרים ביני ובין יונתן. אני איתך, ואני נשארת איתך. אבל אני פשוט לא יכולה להמשיך לשקר לו יותר. אני רוצה שהוא ידע. מה? כיף לי שיש עלינו. אף פעם לא הרגשתי את זה, אבל פתאום כל מה שאני רוצה זה להיות איתך. כל שאר הדברים, גליסיה, ההורים שלי, למצוא אותם. זה חשוב לי נורא, אבל זה לא הכי חשוב לי בעולם. יש לי אותך. בגלל זה לא חשוב מה תבקשי, ברור שאני אסכים. אני אוהב אותך. יש לו משהו לספר לך. את יכולה לחכות עם זה כדי... דורי ואני התנשקנו. שקרנית. דפני! אני לא מאמינה! תספרי לי את הכל. אתמול בלילה בדייט. כל מה שאמרתי עליו היה לא נכון. הוא היה מדהים ואמיתי ומקסים. זה כיף, עכשיו הכל יסתדר. מה יסתדר? את ודורי, זה כיף שעכשיו הכל יסתדר ביניכם סוף סוף. היה שווה לחכות, דידה. זה כזה כיף. אני יודעת. זאת אומרת, אני יכולה לתאר לעצמי. טוב, תספרי הכל. איך היה בדייט? איך היה בנשיקה? את לא צריכה ללכת? נכון. אוקיי, עוד שעה אני חוזרת. את יושבת כאן ואת לא זזה, ואני רוצה לשמוע אחר כך הכל על אחותי ועל החבר החדש שלה. אוקיי. לא אמרת שפורום שני רק עוד שבועיים? זו. סיפור ארוך שבסופו פטיש 5 קילו נפל לי על היד. הכל נהרס. דבר אליי יוגו, אני קצת מבין בדברים שנהרסים. שרון חזרה לרועי. רועי? איזה מלך. סליחה, אבל איך נתת לזה לקרות לך, ליאם? איך נתת לו לקחת אותה ממך? כי לא ידעתי בכלל שהוא מרחרח בכיוון שלה. ליאם, אם היית יודע, מה היית עושה? מה הייתי עושה? מה שגברים עושים בשכונה. אם גבר אחר מתקרב לחברה שלך, אתה ישר נכנס בו, אתה לא מוותר, נלחם. מה, ועשית את זה פעם? כמעט. אבל ברגע האחרון ויתרתי פשוט, כי... לא הייתה לי חברה. אבל אני שמעתי מחברים ששמעו מחברים שחייבים, כי ככה זה גברים, גברים מבינים רק כוח. ברור, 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 רק כוח. אוגו, לאן זה? מה? אני שם לך משהו באוכל? ואיך מי? מה קרה, יונתן? יונתן, דבר איתי. תקשיב, ברגע שהחבר הכי טוב שלי נראה ככה, כל דבר שרבנו לו ויכול לחכות גם עוד 100 שנה. מה קרה? דני וברק. מה איתם? ראיתי אותם מקודם במועדון.
כזה טיפש, אני הרחקתי אותה עם כל הכעס וכל הקנאה שלי. זאת לא אשמתך. ידעתי שנאבד אותה. ובכל זאת לא עשיתי. יונתן, לא הכל בשליטה שלנו. דברים קורים כי הם צריכים לקרות. אתה יודע, אני הייתי בטוח שאני מוכן לזה. שבגלל כל מה שקרה זה בכלל לא ישפיע עליי, אבל עכשיו שראיתי אותם... הבנת שזה אמיתי. בגלל זה גם הקטע. ברגע שהלב מבין, אז הוא משפיע על כל הגוף. במקום להאמין לה, במקום לסלוח, אני הרחקתי את הבן אדם שאני הכי אוהב. די, יונתן. אתה שוכח שיש פה גם את דני. אוקיי? והיא ילדה עצמאית והיא עשתה את הבחירות שלה. אני רואה כמה כואב לך, ותאמין לי, אני מרוסק מזה. אבל אתה תתגבר. אני יודע שזה נראה לך עכשיו כמו סוף העולם. אני גם הייתי במצב הזה לא מזמן. אבל אתה יודע, החיים ממשיכים ואתה תחזור לחייך. ואני פה כדי לדאוג לזה. האוהב וסולח, נשק לה גם הירח. עדי, מה קורה? הכל בסדר? למה כל היום את לא מרוכזת? לא, הכל בסדר. הכל ממש ממש בסדר. נו, מעניין, תכף את בולעת אותי עם החיוך הזה. אחותי סיפרה לי משהו ממש משמח, ומה שהכי כיף זה שזה יכול לגרום גם למישהו שהוא מאוד יקר בשבילי. להיות מאוד מאוד שמח. אז מה את עושה פה? מה? לכי אליו, תעשי אותו מבסוט, אני והירח לא נברח. אתה צודק. תודה, אילי. פוגו, מה אתה עושה פה? אני מציע לך שתצאי, כי זה הולך להיות מאוד מאוד מכוער. תגן על עצמך. פוגו, מה עובר עליך היום? תאמין לי, אוגו, אתה לא רוצה שאני אגן על עצמי. גו! אוקיי, בסדר! מה יש לך? כולה רציתי לצאת החוצה. ביי, עדי. ביי. יש לך מזל, כי הייתי אמור לעשות פה נזק מאוד מאוד חמור. אמנם לא לך, אבל נזק. פוגו, אתה מוכן להסביר לי מה עובר עליך? אתה מתנהג כמו טיפש. תקשיבי להילחם על הבחורה הכי מדהימה בעולם? בחורה שאני אוהב אותה, ולא משנה שאנחנו צעירים ושצריך להשאיר מקום בלב לחדשים ותכונות אחרות וכל הדברים האלה שהם בכלל לא חשובים, כי מספיק מבט אחד על החיוך שלה ואני מבין שאני אוהב אותה תמיד יותר מכל דבר בעולם. כן. למה? אתה לא צריך להילחם יותר. זהו, דפני ודורי ביחד, גם לנו מותר. אז את כן רוצה להיות ביחד? ברור, הוא גם מה חשבת. לא הבנתי, אני חשבתי
יונתן, בבקשה, אתה תקוותה האחרונה של גליסיה. ותיזהר מהנסיך אדוארד, הוא נשלח כדי לעצור אותך.